טוב, ניצן, הבריחו אותי מהבסיס בשביל להגיד לך מזל טוב. דבר ראשון, אני מתמודד פה עם קשיים לא נורמליים. בחוץ יורד גשם. נכון לעכשיו פלאש מטורף מסנוור אותי, אני לא סתם כאילו עם העיניים במצמץ. וזה התנאים הקשים. אז אני רוצה להגיד לך מזל טוב, עד 120. אני עדיין מכחיש את זה שאת לא בטיול, כאילו שאת בארצות הברית, לצרכים אחרים שהם לא טיול. מבחינתי את חוזרת עוד חודש, וגם מבחינת קובי, נמצא בצד השני, הוא זה שמצלם. הרבה מזל טוב והרבה בהצלחה, וככה נשמור על קשר ונראה אותך מתישהו. שמע או לא שמע? לא יודע מה עושה עכשיו. ממשיך, לא ממשיך. לא תכבה את הפלאש? כאילו שזה יהיה חוויה.